הגמרא אומרת שכשאדם נולד אומרים לו, משביעים אותו, תהיה צדיק ואל תהיה רשע, ואפילו, שימו לב במילים הבאות מה אומרים לו, ואפילו כל העולם אומרים עליך צדיק אתה, היה בעיניך כרשע. כל העולם באים אליך, צדיק, אבל אתה צדיק מסוד עולם, שם רשע, אני כרשע, לא רשע בחף הדמיון, כרשע. כי אם הוא ימין שהוא רשע, אז הוא יחטא, הוא ילך ויחטא, יגיד מה אם אני רשע, אז בואו כבר נחקוק, לא, כרשע, אל תאמין להם, אל תאמין שאתה צדיק. תדעו לכם רבותיי, אדם שמכניס לראש לו שטויות ואומר אני צדיק, הוא מתחיל לחיות בנדמה לי. אדם צריך לדעת רבותיי, אם אני לא אתפלל אני לא אגיע לכלום. אל בינתך אל תישען. כל מעשה שאתה עושה בחיים שלך, אפילו מעשה שאתה בטוח בו ב-100%, אתם יודעים כמה דברים רבותיי גשמיים ורוחניים שאנשים היו בטוחים ב-100% שזה הולך וזה זה, ויש לי פה רגש, אח שלי יש לי על זה מום, כנראה אתה בעל מום. יש לי מום על זה, כבוד הרב, מה זה המילה הזאת, מאיפה הביאו אותה? מה זה יש לי מום על זה, יש לי, אני חם על זה, אני דלוק על זה, אני אומר לך זה נראה לי 100%, יש לי אינטואיציה, יש, תפסיקו בלבולי מוח. אח שלי, אתם יודעים כמה, אתם לא מבינים כמה אנשים אבותיי היו בטוחים במאת האחוזים שזה העסק שהם הולכים להקים אותו ולהתעשר בו, שזה האישה שהוא הולך לקחת אותה ולהיות נסיך, הוא נראה נסיך אוגנדה, ורק שזה הוא יעשה וזה, ואיך שהוא יעשה את זה הוא יצליח, ורבותיי הכל מתפוצץ לו בתוך הפרצוף. ואחרי שזה קורה הוא אומר, בוא נע, איך הייתי כזה טיפש ולא ראיתי את זה. הוא מסונבר, מה זה? הוא לא התפלל, הוא לא התפלל. רבותיי צריכים להתפלל, קווה את השם חזק ויאמץ לי בך, וקווה, קווה בהתחלה, קווה בסוף, סנדוויץ', תפילה אחרי, תפילה לפני, תפילה, כל הזמן. שפתי תבענה תהילה, תפילה, פלל. אתה סומך על עצמך, אני צדיק, אני פה, אני שם, אין אני, אין מושג כזה רבותיי, אין כזה מושג.